עמיתי, לוחם בחטיבת אלכסנדרוני. העורף של לוחם, ואני מבין שאתה איבדת את אחיך, אביך, במהלך הלחימה. כן, אני איבדתי בקרב הראשון באופקים, בשמחת תורה, בשבע בבוקר את אבי ואחי, אבי משה ואת אחי אליעד. איך הם נרצחו? מה היה? תספר לנו. בשמחת תורה ב-6:20 תוררנו להזעקות ראשונות. כמה דקות אחרי זה כבר התחיל ירי. אני רצתי למקור ירי אחד, אבא ואליעד עלו על הרכב למקור ירי שני. מהר מאוד המקום שאני רצתי אליו הבנתי שאין לי מה לעשות שם, כי זה היה רכבי המחבלים שירו תוך כדי נסיעה. אבא ואליעד עם הרכב, מאחר ואת כולנו, כל השאר רצנו ברגל. אבא ואליעד הגיעו ראשונים לזירה שבה המחבלים כבר היו והספיקו להרוג כמות אזרחים מכובדת. בבית ברחוב התמר, מעל הבית שבו כבר התנהל קרב והרגו את אריאל ביליה, שם מקום דמו, הם פרקו שם בעצם, ניהלו שם קרב מול המחבלים ונהרגו. אני הייתי... הקרב פה התנהל בעצם כולו על ידי אזרחים, שוטרים, כל מי שהיה פה בעצם שיצא מהבית ברחובות שמסביב. אבא ואליעד יצאו, הגיעו ראשונים ונלחמו שם. כשההגעה שלהם עם הרכב בעצם עצרה את המחבלים בעצירה הראשונית ונתנה לנו, לכל השאר שהגענו אחר כך, להגיע ולנעול את הזירה בעצם על רחוב מרכזי ושני הרחובות שעוטפים אותו. כן, ואתה... שם התנהל הקרב בעצם במהלך כל היום. ואתה עמיתי על מדים עכשיו, עם כל השכול ומה שעובר אותך ואת המשפחה. היית לוחם בגדוד 13, ואתה עכשיו בעצם בקרב הזה. בקרב הזה לשמור על עם ישראל. אנחנו בקרב לשמור על הבית, אנחנו בקרב על חיים. בשמחת תורה היו פה... זה שנה שלישית שמתארחים אצלנו בבית, בשכונה, בקהילה. חונכים וחניכים של ילדים עם צרכים מיוחדים. עמותת קו לחיים שהייתה פה בחג, היו פה 80 חונכים וחניכים במהלך החג. זה העיסוק שלנו ביום-יום, זה מה שאנחנו עושים כל החיים, להרבות טוב, להוסיף חיים ולחייך. לאהוב את האנשים סביבנו ולחבק אותם ולעשות כמה שיותר טוב. אבל בעת פקודה, ובמקרה הזה אפילו זה לא היה בעת פקודה, ברגע שקרתה המשימה יצאנו החוצה להילחם על הבית, כי פשוט מאוד, יש פה חיים להילחם עליהם. כוחות שאתה שואב ומעביר גם אלינו, עמיתי אוחיון, אין לנו מילים באמת, אנחנו... משתתפים בצערכם הכבד, הבלתי נתפס. ואני חייב לומר באותה נשימה שגם מקבלים ממך חיזוק אדיר, לראות אותך על מדים, כמי שהיה לוחם בגולני ב-13, וממשיך כדי לשמור על החיים של יתר האחים שלך בעם ישראל. אין לנו עוד במהלך הסד והקרבות פה, הצו שלנו של חטיבת אלכסנדרוני כבר נכנס לתוקף. חברים שלי מאז שומרים עלינו... ועובדים מאוד מאוד קשה בגבול הצפון. כן. אני מקבל שיחות כשהם אחרי שבוע שהיו בלי טלפונים. אנחנו מצטערים, לא יכולנו להגיע ללוויה, לא יכולנו להגיע לשבעה. עם ישראל במלחמה כולו. אין אחד שלא במשימה, מי שבעורף, מי שבחזית. ובהערכה אדירה וחיבוק ענק זה למשפחות שלנו, לחברים שלנו, לאנשים שנשארות מאחורה, לאנשים שנלחמות, לאנשים, לכל אחד ואחד במקומו. בעת פקודה לכל אחד יש תפקיד. מראשון הלוחמים ועד אחרון הטכנאים והחימוש וטייס, ולכולם יש משימה מאוד מאוד חשובה, שבלעדי המכונה הזאת, שצבא הגנה לישראל, שאמורה לעשות את המשימה ולעבוד, לא יכולה להתקיים. כן, עמיתי אוחיון, אנחנו משתתפים בצערכם הכבד, ותודה על מה שאתה עושה למען עם ישראל, שיהיו רק בשורות טובות, תודה רבה.